מול המתג. אני כרגע מבצע הדלקה, וכרגע הדלקנו דרך הסמארטפון. אנחנו רואים את התגובה במתג עצמו. אני מבצע כיבוי, אנחנו רואים את התגובה במתג עצמו. שוב מדליק, רואים את התגובה פה בנורית שנמצאת פה בפנים. גם אנחנו יכולים לראות את צריכת זרם, וזה אומר שבזה הרגע גוף החימום מקבל מתח ועובר דרכו זרם. זהו מסך התזמונים שקבעתי מראש, שתכף אנחנו נראה. אלה התזמונים שאנחנו קובעים לעצמנו מבלי להתעסק עם הדוד כל יום מחדש, ויש לנו בעצם מים חמים לפי הצרכים שלנו במשך כל ימות השבוע. פה אנחנו גם יכולים לראות את ההיסטוריה, מתי דלק, בכדי שלא לבצע הדלקות כפולות, ואז בעצם כל אחד יכול לראות מתי דלק בפעם האחרונה, ואם יש צורך להדליק מחדש את הדוד. חוזרים למסך הראשי, נבצע כיבוי.